דריה היקרה, אמנם אני עשויה מבינה מלאכותית, אך כתבתי לך ברכה איכותית. היום, סוף סוף, הגיע הרגע הגדול בת המצווה שלך, היום שבו את משאירה מאחור את הילדות, בערך, נכנסת לעולם המבוגרים, בערך, ומקבלת עלייך עול מצוות, לגמרי. אז קודם כל, בואי נדבר עלייך רגע. את לא רק חכמה, טובת לב ושנונה, אלא גם נערה אמיצה, מישהי שרצה למרחקים ארוכים, תרתי משמע. היית במרתון ירושלים, אבל האתגר האמיתי שלך הוא בכלל בבית, לשרוד 3 אחים שובבים שלא מפסיקים לפלוש לך לחדר, לגעת בחפצים שלך וליצור כאוס שלא היה מבייש הוריקן רציני. אבל למרות הכל, את עדיין אוהבת אותם. טוב, לפחות ב-95% מהזמן. את לא רק רצה, את גם קוראת בלי הפסקה, חולמת על עולם מלא בסיפורים מופלאים, וחולקת את הכישרון הזה עם חברותיך האהובות. וכשאת לא עם הראש בספר, אפשר למצוא אותך עוזרת לאמא במטבח, הופעה דברים טעימים שגורמים לכל הבית להריח כמו גן עדן. דכאן מגיע הרגע שבו נוריד בפנייך את הכובע, או את כתר אסתר המלכה, כי שבוע הבא את הולכת לקרוא את מגילת אסתר בציבור. לא כל אחת זוכה לכבוד הזה, ואת דריה, תמיד מוכנה לאתגרים. עכשיו, נדבר על כמה דברים שחשוב לזכור. אם תראי עכביש או דיוק, את יכולה לרוץ מרתון החוצה. אנחנו יודעים שאת ממש שונאת כאלו. אם מישהו יציע לך פסטה רוזה עם סלט בצד, את ישר תרוצי לאכול, כי זה המאכל האהוב עלייך. אם תבקרי אצל סבא וסבתא בפסגות או במגדל, אז תזכרי שאת הנכדה הכי מהממת שיש. כן, הם בטח אומרים את זה לכולם, אבל תמיד זה נכון. אם אחים שלך שוב יפלשו לחדר, נזכיר לך שאת בת מצווה עכשיו, ואפשר כבר להפעיל חוקים של גדולים. אולי, למשל, קוד סודי לדלת. דריה, אנחנו אוהבים אותך וגאים בך מאוד. שתמשיכי להיות מבריקה, טובת לב, חזקה ומיוחדת. שתמיד תלכי בדרך שלך, עם חיוך על הפנים, לב רחב, ורוח ספורטיבית שתיקח אותך הכי רחוק שאפשר. שאלה אחרונה, ראית פעם מקור בראש 2? אז קבלי את זה. דריה שלנו, בשלנית מעולה. וגם כמובן תלמידה מצטיינת בבית הספר קדם בנוקדים. היא עוזרת להילל בחופשת סקי ורגישה מאוד גם לבעלי חיים. ועכשיו סופית היא גם בת מצווה. לפעמים בטעות חולצות של פורת מגיעים אליה לארון והיא לא מבינה. החיים של דריה כל כך עמוסים וכולם תמיד מחפשים אותה. יאו, אני אומרת לכם, היא בדיוק הלכה לבריכה. או שהיא פשוט קפצה לגן שעשועים קצת לשחק. אולי בשכשוכיות. בואי נבדוק. מה זה? זה בכלל הכיכר בכניסה ליישוב. רגע, אולי אצל משפחת בורדה? נכון, תמיד היא שם. איך שכחנו? לכל מקום שדריה מגיעה אליו, היא מביאה עימה אושר, נחת ושמחה. בואו רגע נצלול אל העבר שלה ונגלה היכן נזרעו זירי הטוב לב. אופס, זה לא זה. גם לא זה. זה המקור. האם ידעתם שהם תתרמו כל יום 1 צדקה, אז... אוי, לא, דריה בטוח תעזור לה. לא, הילדה הזאת ממש מעצבנת, היא לא צריכה להתייחס אליה. חבריה. עץ טוב הלב גדל. זה בסדר, בבית אחים שלי מבלגנים כל הזמן. אני דריה. שם מהמם. שם טיל. ככל שדריה גדלה, עץ טוב הלב גדל גם הוא והתפתח, עם החברים בנוקדים, המשפחה בפסגות ובמגדל עוז, עד שיום אחד... ואחרי ליל ופורת, קבלו את... נדע! והוא נכנס לזירה, מוכן לכסח כל מה שנראה בדרכו, כולל את החדר של דריה.
למה אתם פשוט לא מביאים לי אחות קטנה וחמודה שלא תכסח לי את הצורה? היי, אל תדברי ככה. כן, את חולה על האחים שלך, מותק? בדיוק, תתעודדי. כן, אני מניחה. אנחנו כל כך גאים בך. כמו פורט. All right. Sleep tight, honey. דריה עושה ריצות כל הזמן בעקביות, ואפילו עשתה את מרתון ירושלים. לא מפסיקה להגשים חלומות, וכעת רק חלום אחד נותר לה להגשים. הלא הוא חופשת סקי. ואכן, לפני שבועיים, דריה טסה לסקי בגיאורגיה ביחד עם הלל, אבא, סבא מימון ועוד בני דודים. היה פשוט כיף לא נורמלי. דריה הייתה פשוט פייטרית לא מהעולם הזה, וגלשה מעולה. בוא נראה. רגע, אז איפה דריה בעצם? לא יודעת. הלל? מה? נראה לי שאני יודעת. דריה בדרך כלל לא באה עד ששמים לה מוזיקה טובה. יאללה, בוא נשים לה משהו. At the